אל המתמודד הרביעי שלנו, שהוא שמואל פרדניק. בבקשה. הקול הבא, שלב ההופעות החיות, הביצוע. אשת חיל נמצא ורחוק מפנימי מכרה אשת חיל נמצא ורחוק מפנימי מכרה כמובן ויאשרו הבעלה ויהללה כמובניה ויאשרו הבעלה ויהללה רבות בנות עשו חיים ואת עלי על כולנה שקר אחר והבל היופי אישה היא את השם היא תתעלה אשת חיים נמצא אשת חיים נמצא ורחוק מפנימי נקרא כמובניה ויאשרו הבעלה ויהללה כמובניה ויאשרו כן, רבותיי, הקול הבא, שלב ההופעות החיות, זה היה שמואל פרדניק. מה שלומך, שמואל? ברוך השם, מצוין. נסביר למאזינים ולצופים ששלב ההופעות החיות עם התזמורת מאחורינו, ככה בהפתעה גמורה, ופה חלק מהתזמורת של פריישטאט, אתה גם מנגן על הגיטרה. אם אני זוכר, בפעם הקודמת קיבלת מכולם את הציון המקסימלי 10. כן, זה נכון. בואו נראה מה יהיה עכשיו, אני מזכיר למאזינים ולצופים, הפעם שלב ההופעות החיות זה נוקאוט, זה כן או לא, זה כן, זה גיוולדיק? לא, זה גיוולד. בואו נראה מה השופטים יגידו, אבל לפני הכל בואו נדבר עם השופטים. אדי רן! לדעתי, הגיטרה הפריעה לך בשיר הזה. אנחנו לא בגיטרה, אבל... לא, לא, לא. הסיבה היא שזה לא הכלי הטבעי שלך, ואז זה לא הכלי הטבעי שלך, היית צריך להיות מרוכז בו, ואז המיקרופון היה פה, והפרצוף שלך פה, וזה גרם מהביצוע בצורה משמעותית. אולי תהיה בימאי? לא. זה לא עניין של בימוי, זה עניין ש... תשמע, אם הוא היה שר נגיד ככה, או עם קלידים, או שהוא שר ככה, הוא היה מתרכז בשירה, וכל שורה ושורה, וזה שיר קשה, יענו זה גרוניך, כל מיני חוכמות יש שם, אז הוא היה, אתה מבין, מביא את זה יותר טוב. לכן, זה, לרמה שלך, בסך הכל, זה פחות מהרמה שלך הסטנדרטית, מה שנקרא. זהו, נראה מה יהיה הלאה, נראה מה שופטים אחרים החליטו, זה לא 100%. זה כבר אני אומר לך, זה לא 100%. אבל אתה יש לך איכויות, אין מה להגיד. הכל בסדר, רועד מושקוביץ. זה אני אוהב אצלך, המתיקות אצלך זה משהו מדהים. אני מסכים עם עדי שהגיטרה הפריעה לך. על הקלידים היית הרבה יותר משוחרר, אבל
מקסים, ובעיניי זה חבל על הזמן. דוקטור סובול, איש מוזיקלי, מגיע, הגיע עם קלידים בסיבוב הקודם, עכשיו עם גיטרה, שר יפה. כן, רציתי לשאול, שנייה, סליחה. שיר הבא, על מה אתה הולך לנגן לנו? הסקסופון. אתה מנגן עוד משהו? לא, אבל האמת היא חשבתי באמת, התלבטתי אם לנגן או לא, כי הרגשתי שזה שיר קשה מדי, כאילו, לעשות את שניהם ביחד. טוב, בוא נראה מה סובול אומר. מעניין באמת מה אתה אוהב יותר, נגן על קלידים או על גיטרה? ברור שקלידים. גיטרה מרגיש לי יותר טבעי, האמת. כן, אבל כאן זה היה עקב אכילס שלך. כן. כולכם הולכים עם הגיטרה כבעיה הגדולה. בכל אופן, השירה כל כך צנועה, כל כך לבבית, כל כך חודרת, שכנעת אותי. דוד פדידה. אני חושב שיש לו מתיקות מדהימה והדרת פנים מקסימה מאוד. ולא משנה לאיזה מקום הוא יוגע בקול הבא, ולא משנה מה יהיה, הוא יהיה כוכב גדול מאוד מאוד ספק. מאוד מאוד. רואים שהמוזיקה היא בדמו ובנשמתו, והנושא של הגיטרה אני מסכים עם חבריי, אבל מכסה על זה, אתה יודע, זה כמו שהם אומרים פה לפעמים, שעדי בדרך כלל טוען את זה, שגם זה מה שקצת מזייף, זה חמוד וזה נחמד, אז גם אם הגיטרה קצת הפריעה לו, אבל ההדרת פנים והמתיקות והעדינות, והקסם הזה שהיה פה עכשיו על הבמה, אין משהו שיכול לעמוד בפני זה, כל הכבוד. דוד, ריגשת אותי. כפיים לדוד פדידה, חבר'ה. אני לא זוכר כזה נאום של דוד פדידה הרבה שנים. משהו קרה לו, הוא עדין, הוא רגיש כזה. אני לא יודע, הוא פשוט עשה חזרות בבית. הרי ברונר. פשוט תענוג. פשוט תענוג. עונג שבת אמיתי. שמואל, הצד הזה של השולחן. אני לא חושב בלי גיטרה ובלי כלום. אני לא חושב שהגיטרה. הנה, עכשיו הוא בלי הגיטרה, עכשיו אני עם הגיטרה. אני לא חושב שזה יפריע לו לשירה, הוא שר ממש. טוב, רבותיי היקרים, הגיע זמן השיפוט. גאולה גוואלדיקים. זה הגוואלדיקים, גוואלדיק זה כן, גוואלד, זה לא, פדידה ראשון. ברור שגוואלדיק, מה ש... 1-0. חמישה גוואלדיקים, אם כולכם גוואלדיק, הוא עולה אוטומטית לרבע הגמר, ואם לא, המאזינים יצטרכו. ארי בונר? גוואלדיק. גוואלדיק. 2-2 יש לך. פרדניק. פיירדניק. אוהד מושקוביץ. הגוואלדיק של הגוואלדיקים. וואה, זה שלושה לייקים, זה שלושה גוואלדיקים, גוואלדיק. דוקטור סובולט, את חכה לסוף, כי אדי רן... זה היה הגוואלדיק של אוהד. אדי? זה מגיע, זה מגיע. הנה זה בא. לא, זה אדי הולך לאט. או! אדי רן, הפתעת את עצמך הפעם. נכון, הפתעת את עצמך, תסכים איתי. למה? כי באת כזה גיטרה וזה, הייתי בטוח שאתה רואה את זה. תשמע, אני ראה, הוא מעשתה, הוא מתוך, בוא נגיד, 10 זמרים שבטוח. דוקטור סובול, רבותיי, הוא ברבע הגמר. בהצלחה גדולה שיהיה לך, אתה ברבע הגמר. תבוא עם חצוצרה או סקסופון או משהו להפתיע אותנו, איזה שיר אתה הולך לשיר שם, אתה כבר עוד לא יודע. אין לי מושג. שיהיה בהצלחה.